בגלה, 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 בגלה. פפסי מקס נותנים לך מיליון שקלים שאתה יכול לבזבז ב-24 שעות, מה אתה עושה? חשבנו על רעיון נחמד שיעשה טוב עם כולם. אנחנו רוצים לאכול פיצה משפחתית על הגג של עזריאלי, ביחד עם גלעד שליט. צמררת אותי, מדהים. אנחנו רוצים טיסה לחלל, שאני לייבוביץ' יצלם כל צעד בדרך ואיך זה קורה, שגורדון רמזי יהיה אחראי על האוכל שלנו מאלף עד תף, חליפת חלל שלי תעוצב על ידי ורה וונג, החליפת חלל שלו תעוצב על ידי אוגו בוס, הנעליים שלי של ג'ימי צ'ו. תעלה, תעלה, יש רבי פסיקולה. אני הייתי מעוניין לקחת קבוצת חברים, לנסוע לפורמולה 1 ולהתחרות שם עם קבוצת חברים. אני הולך לחפלות, אני נותן לאנשים מסכנים שהולכים, יש עגבנה גדולה בתל אביב, אני נותן להם גם כסף שיאכלו אוכל גם. זוכרת איזושהי יחטה, משהו עצום ככה מפואר ביותר בלב ים, המון אלכוהול בלפחות 500,000 שקלים, וחוגגת, כמה יש לי? 24 שעות? כל ה-24 שעות.